שוק הכרמל הוא שוק במרכז תל אביב. זהו השוק הגדול ביותר בעיר. השוק מציע למבקרים חוויה אותנטית. בשוק הכרמל יש הכל ירקות, פירות, גבינות, בגדים ומזכרות. אחד הדברים הטובים ביותר בשוק הכרמל הוא ההזדמנות לטעום מאוכל הרחוב הטוב ביותר של העיר. יש הרבה דוכני אוכל שמוכרים הכל, מפלאפל וחומוס ועד פירות ים טריים ותבלינים אקזוטיים. זה מקום נהדר, לחטוף ביס מהיר, או أو...